תומי, מה? אתה יודע מה אנחנו רוצים לעשות את הוידאו היום? מה? על אלטוש, אתה יודע מה זה אלטוש? מה? אלטוש זה חומרים נגד יתושים שאתה מוכר בחנות שלך גם, נכון? מה? אז תראה את זה, זה הראשון. זה אמור להיות... זה אלטוש, זה עם חומרים כימיים, זה פחות בריא. זה... תראה לנו אבל למצלמה. זה אלטוש. תקרב, תראה את זה להדשה פה. זה אלטוש של יתושים, זה אמור להיות למרוח על הרגל. שים קצת על הרגל, תראה להם. רגע, אני אראה להם. טיפה. חייבים להוציא ככה, תראו, לוחצים, לא לוחצים חזק, ואז חייבים... כן, זה משחה לבנה כזה. נכון? יכול לנער את זה קצת. כן. הנה. שמוציאים. עכשיו אתה יכול למרוח על הרגל. עכשיו, תראו, חייבים לקחת... אפשר לקנות את זה ב-7-11, זה 7-11, זה כמו פיצוציות בטלר, יש בכל כל, עיר. חייבים למרוח ככה על הרגל. חייבים למרוח את זה על היד גם בלילה או בבוקר, שתמוצים החוצה. בעיקר בבוקר, יתושים בבוקר הם בעיקר פעילים ואחר הצהריים. ובעונה הגשומה בעיקר הם פעילים מאוד מאוד מאוד, ועכשיו זה העונה הגשומה. עכשיו זה העונה הגשומה. תראה להם גם את זה. מה זה? זה קנינו בבוץ. בוץ זה כמו סופר פארם. נכון, אני יודע. בהשוואה. יכול לפתוח את זה, תראה להם מה זה. פותחים את זה ככה. כן. ואז מורחים על היד ומורחים על הרגל, עושים ככה, ואז אפשר לעשות ככה ואפשר לא... אפשר לעשות עם היד. אה, זה בעצם רולה כזאת. ואפשר לא לעשות עם היד. אוקיי. אפשר שתי דברים. גם זה, ועכשיו זה, מה זה? זה מגן יתושים. תראה לנו למצלמה. זה מגן... זה אמור להיות יתושים גם, אבל פותחים את זה ככה. זה מטליט לך. זה מטליט, וזה לא ריח חזק, ואז שמים את זה... מרח על הרגל השנייה. ונשים על הרגל, ונשים על הרגל ועל היד, אוקיי? בשתי הרגלים. רגליים. אחד בימין, אחד בשמאלה, ואחד בימין ואחד בשמאלה ביד, אוקיי? זה הטבעי, זה ריח של למון גראס וזה טבעי. אני אנסה לשים את זה כי בגרון אני לא רוצה לשים. לא רוצה לשים, זה שזה ריח מאוד מאוד חזק וזה גם שורף קצת. אבל זה למון גראס. זה למון גראס. ריח של למון גראס. זה ריח למון גראס חזק, ואם תשימו לכם פה על הצוואר אז יהיה לכם שורף, ועוד מעט זה לא יהיה לכם כי זה יעבור כבר. ואז חייבים לשים לכם שוב פעם כי זה יצא על הרצפה ואתם לא רואים את זה שזה נופל כתבור. אבא, זה לא יוצא בכלל, אני לא מבין. זה עכשיו לא יוצא. בוא אני אעזור לך. זה, אני משתמש בזה בטבעי, אני אוהב אותו, זה סיטרונלה ובירח של לימונגראס. אבא, שלא תשאי לי עליו. לא, אני לא עושה, הנה פה. קצת, שזה ריח מאוד מאוד חדש. אז זה, אני ממליץ את זה. סיטרונלה, זה הטבעי. חייבים גם ללחוץ ככה, אוקיי? כי עד זה יוצא. אבל חייבים שאבא ואמא הוציאו לכם, כי זה קשה. כי לילדים זה לא קל להוציא את זה. נכון. וגם זה משוכן לעיניים, כי לעיניים זה יכול לשרוק. זה האחרון. זה שמים בחשמל, נכון? זה שמים בחשמל, ואם היתוש מגיע למקום של החשמל, ואז הוא מתקרב לזה, ואז הוא מת, כי זה ריח של יתושים, שהוא יכול להרוג יתושים. יופי, תודה רבה. אבא, יש לי עוד אחרון כאילו. שואל אחרון, אתה רוצה להביא אותך? כן. זה ספרי בצבע סקוף, וניירתי את זה שזה יצא יותר טוב. אוי,
אני הוצאתי את זה בתור אחד. אני אחיה לסגור. וואו, כמה טפטף עכשיו. תמר לך את זה לידיים. תראה לנו אבל את הבקבוק. אני יודע איך לקנות את זה. תראה לנו את הבקבוק, תמי. הבקבוק הוא זה נגד דיקוטושים. נגד דיקוטושים. השני זה לבן, זה שקוף. זה שקוף, זאת החברה. זה אותו חברה, אבל... בסדר, הבנו. זה שקוף. תודה רבה. אבא, אבל איך נפתח את זה? כי הם לא יודעים מה לעשות עם זה. אילן, תודה. תודה, אבל עכשיו פותחים. ומי שרוצה יכול להירשם. שמי שרוצה יכול להירשם, ואם אתם רוצים לעשות חנות ואתם לא יודעים, אז בוא אני אראה לכם איך לעשות. ומי שרשום יכול ללחוץ לייק, נכון? ולשתף גם את הוידאו שלך. כן, אבל שמי שלא יודע איפה הבית שלנו, אז אנחנו, אז אתם חייבים לזכור כי זה בית אריה. תודה רבה. ביי. ביי.